כלי שיניים בהתאמה אישית. נגיד שלום לרופא השיניים, נראה שאני יכול לבטא את השם שלו, דוקטור אנדי בויאנג'ו. יפה. והמטופלת שלו, ויויאן אהרון. יפה. ויויאן, שלום לך. שלום לך. אותו אני מכיר, אז אני לא אמרתי כבר שלום קודם. מה גרם לך ללכת לעשות שתלי שיניים בהתאמה אישית? השיניים כבר עשו את שלהם. והגיל השלישי הגיע, והחלטתי שאני אעשה סקר. עשיתי סקר קצר. בינתיים שתי אחיותיי, אנחנו 6 אחיות, שתדע. 2 אחיותיי היו מטופלות שלו, לטיפולים קצרים, לא שתלי שיניים ומה שאני עברתי. הגעתי אליו מה כבש אותך בו? מה כבש אותי? מעבר להמלצה של אחיותייך. הטכנולוגיה החדשנית, הכל חדש. אולי זה אולי שעשית היחס? הכל, גם היחס, אבל אולי גם זה שעשית הכל בטיפול במקום אחד. אחד, כן. באתי, התקבלתי, עשו לי את כל נתנו לי... נשמע ממנו מה עשו. עשו לי את כל הטיפולים במקום אחד. זאת אומרת שאני באתי בבוקר, עברתי את הניתוח בהרדמה מלאה, ולמחרת כבר קיבלתי שיניים, כתרים זמניים. והלך לפצח אגוזים. ממש. נגיד. וזה היה חוויה קלה, לא מפחידה. ומתקנת לעומת החוויות הקודמות שלה. דוקטור בויאנג'ו, ספר לנו על ויויאן, איך היא הגיעה אליך ומה בדיוק ביצעתם. אני רוצה להדגיש שנאסר עליה לאכול חצץ ולפתוח בקבוקי בירה עם השיניים. זה לא היה כלול, אבל כל השאר כן התאפשר. מה שאנחנו עשינו בסופו של דבר זה לרכז כמה דיסציפלינות של רפואת שיניים וטכנולוגיות שקיימות בתחום, כדי לאפשר לנו למעשה להדמות מראש גם את מיקום השתלים וגם את מיקום הכתרים, וכך שנוכל לדעת ולאפשר לה בעצם לקבל את המשנה מיידית, תוך התאמה מלאה לרקמות הרכות של הפה, למיקומים השונים, לאיפה זה צריך להיות, כשאנחנו לוקחים בחשבון שלמעשה אין לנו כלום בפה כבר, וצריך ליצור את הכל מחדש. וכל זה בעצם נתן את התוצאה שהיא חוותה באמת. זאת אומרת, אני רוצה להתמקד בכותרת שעשינו. שתלי שיניים בהתאמה אישית. למעשה, כל שתלי השיניים שאתם עושים, הם מותאמים אישית למנשך הספציפי ולרקמות הספציפיות ולמראה הפנים של הלקוח. האם גם ללקוח, במקרה הזה לקוחה, יש say ולהגיד, ככה אני רוצה וככה אני לא רוצה? בהחלט. כמובן, במגבלות המיקום והאפשרויות, אנחנו משתדלים להתאים גם לרצונות, מסבירים את האפשרויות, ובתוך טווח האפשרויות האלה מתאימים את התשובה ואת המענה לה. כן, אבל בסופו של דבר, שתלים זה תמיד אישי, זאת אומרת, זה תמיד נעשה בשביל המטופל. מה שונה השיטה שלכם? שוב, משלבים למשל תכנון דיגיטלי של מיקום השתלים, ושמאפשר לנו הצבה של סדים, מה שנקרא סדים כירורגיים, ומיקום מדויק של השתלים, כשלוקחים בחשבון את כל הרקמות, כולל המיקום העתידי של השן שאנחנו רוצים, ושם יהיה השתל המיועד, ולא לעבוד הפוך, לשים את השתלים, ואז לראות איך מסדרים את הכתרים עליהם. זאת אומרת, שימוש בטכנולוגיה. עבדו עד עכשיו, כן. לאחרונה הכנסנו AI, שעוזר לנו גם לתכנן, וגם בעצם לתת תחזית איך השיניים גם ייראו, וגם איפה המיקומים הכי טובים, מבחינת העומסים והכוחות שיש בפה. אני רואה שאת מחייכת כל הזמן. כן. אפשר שלא, תראה את השיניים אני פשוט שלה. בן אדם כזה שכל הזמן מחייך. לא, ולפני הפרוצדורה? כל הזמן הייתי מחייכת, גם אז חייך? כל הזמן, כן. אוקיי. אז במה השתנה? רק במראה... מה השתנה? השתנה הנוחות, האסתטיקה, השיניים, הכל. בעקבותיי גם בעלי עשה. גם כן בהרדמה מלאה. זאת אומרת, הצלחה מסחררת. הכל, כל הפה, הצלחה מסחררת, ובעקבות בעלי עוד 3 אחיותיי עשו. אז זאת אומרת, 5 אחיות... מה עם האחות השישית? גם השישית. יש לך עוד... כן, עכשיו היא יש לך הגיעה עוד אליו. 5 אחיות. מה זאת הגיעה אליו, אומרת? אנחנו כל השישה אצלה. אחת. כן, ממש. זה כמו הקלפים של פעם, כל האסים בסוף הצלחתי להשיג. כן, אנחנו מאוד מאושרות, כולם, ממש, עבודה מוצלחת, הכל. זה כמו בית. אני רוצה לחזור... אמרת שאתם משלבים, אתם עושים את זה מולטי-דיסציפלינרי, זאת אומרת, לא רק רופא שיניים, אתם משתמשים בטכנולוגיה, האם יש גם מומחה לפה ולסת, וגם מומחה לחניכיים, וגם טיפולי שורש, זאת אומרת, כל הדיסציפלינות האלה... הכל נעשה במקום אחד. נכון, וזה בעצם היתרון שהכל נגיש לנו במיידי, במידה וצריך את התשובות והמענה
אפילו לפעמים תוך כדי הניתוח עצמו. אני, בשביל החבר, אני אומר, בסדר גמור. בסדר גמור? לא, זה נשמע פנטסטי. הגישה של one stop shop, כן. ויש כאן לקוחה מרוצה. זה גם נותן מה? ביטחון. אני מאוד בשביל מרוצה, המטופל. מאוד, נהדר. שאני באה ואני מקבלת הכל. יש לי גם את דוקטור ביאנג'ו עבד, אחר כך דוקטור זוהר נכנס, וכמה רופאים, והמרדים לידי כל הזמן, וכשהתעוררתי, הם ליוו אותי עד הרכב, וגם פנטסטי. שמרו עליי במשך כל הלילה, כן, צלצלו. אין ספק שיחס זה דבר חשוב. יחס זה לגמרי, דבר, זה כמו לגמרי. בית, ואותו דבר גם אחיותיי קיבלו את אותו... ויויאן, נאחל לך אני שתמשיכי מאושרת. לחייך. שתמשיכי לחייך. תודה. דוקטור בויאנג'ו, תודה רבה תודה רבה. שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה לכם. 13